יש טעות שהרבה עסקים עושים. הם חושבים שאם הם באמת טובים במה שהם עושים, העסק כבר יגדל. אבל בפועל זה לא תמיד קורה. ערך לבד בדרך כלל לא מספיק. בן אדם יכול להיות מטפל מעולה, יועץ מעולה, מאמן מעולה, נותן או נותנת שירות מדהימים. אם הערך לא מתורגם למספרים, לפגישות ביומן, לתוכן, לפניות, לשיחות, הוא נשאר בעיקר בראש. עסק מתחיל לזוז כשבעל העסק שואל את עצמו את השאלות הבאות: כמה אנשים שמעו ממני היום או השבוע? כמה פניות עשיתי? כמה לידים נכנסו? כמה שיחות מחירה היו? כמה לקוחות נסגרו? כמה כסף נכנס? שאלות שמספרים חותכים וברורים. לא צריך להיות איזה איש עסקים ממולח ואיזה מוכר אגרסיבי. כן צריך להיות עם מערכת, לבנות מערכת שמחזיקה את הערך שאתה נותן. בסופו של דבר העסק לא גודל מזה שאתה טוב ככל שתהיה. הוא גדל מזה שהערך שאתה נותן מופיע שוב ושוב דרך הפעולות הנכונות, בצורה סיסטמטית.